ילדה קטנה בגן בנימין בחיפה, צועקת לעזרה. הילדה הזאת הייתה אני. החבר של הבייביסיטר קשר אותי לעץ והתעלל בי מינית. ילדה בת 3. גיל 4 הוריי התגרשו, ואז שמו אותי במשפחה אומנת בצפון. בגיל 16 התחלתי עם סמים. אני לא ידעתי, לא שמחתי על אף מבוגר, וסמים היו הדרך שלי להשתיק את הכאב, ולא להרגיש שאני לא הרגיש לא אחד. בחוץ לא ראו כלום, בחוץ נראיתי 10, אבל בפנים דיממתי למוות. הפכתי לנערת זוהר והייתי במגזינים, אבל בתוך הלב היה לי חור ולא ידעתי איך למלא אותו. ואז החלטתי יום אחד, אולי אם אני אעזוב ואני אעבור לתל אביב, החור יתמלא. וישבתי שם על הים יום אחד בחוף שרתון עם מאות אנשים, וניגשת אליי אישה זרה, ואומרת לי, תגידי, את מדברת גרמנית? אני אומרת לה, כן. בואי, יש לי עבודה בשבילך. הלכתי אחריה, הגעתי לחברת פלטורס, והפכתי להיות קצינת יחסי ציבור. מביאה צליינים מהשדה, משדה התעופה, עם אוטובוסים, נהג שהיה לי, מביאה אותם לבית מלון, מארגנת אותם, ואני האחרונה שמביאה אותם חזרה לשדה. ואז שמעתי על ישוע בפעם הראשונה. קראנו לו אז ישו. אני ראיתי קבוצות עניות שבאו עם סמיכה במקום מזוודה, והבנתי שכל החיים שלהם הם חסכו כסף, וישוע היה נורא חשוב להם, ואני לא הבנתי למה האיש הזה של הנוצרים הוא כל כך חשוב. וככה עבדתי 2.5 שנתיים, והלב התרכך. אני ענקית לדור שלי, אני בת 70 כמעט, בעוד חודשיים, ואני, בדור שלי כולם היו פיצים כאלה, ואני לא רציתי בחיים להתחתן, ובטוח לא עם מישהו שהוא חצי הגובה שלי. יום אחד הלכתי ברחוב, וראיתי שיש בן אדם 2.17 מטר, והוא נראה כמו בניין מהלך. הוא היה שחקן כדורסל, שחקן רכש של הפועל תל אביב, לא חשוב השם שלו, קראו לו דיוויד, והוא אחרי 3 ימים הציע לי נישואים. אני מכורה לסמים, הוא מכור לסמים, ואנחנו נוסעים לארצות הברית להתחתן. וכשנסענו לשדה התעופה, הוא נכנס לפניי לבידוק, ואני עמדתי שם, ואני מסתובבת אחורה, ושני אנשים מאחוריי עומד בחור, נראה גם מעל 2 מטר. אני לא האמנתי בנישואים, אני לא האמנתי באהבה, אני באה מבית הרוס, אני רק ראיתי מכות וצעקות ודברים נוראיים. ו10 שנים לפני זה נזכרתי שהתפללתי, אם אפשר לקרוא לזה תפילה. אמרתי, אם יש אלוהים בשמיים, אם אתה רוצה שאני אתחתן בכל מחיר, קודם כל לא ישראלי. דבר שני, שיהיה גבוה לפחות, כזה גבוה, אז ידעתי שאין אלוהים, כי מי יותר גבוה ממני. שיהיה בלונדיני, עיניים כחולות, אף קטן, סולד, רזה, מקסים, שיער ארוך. וזהו, שכחתי מזה. הייתי אז בת 18, בדיוק לפני שהתגייסתי לצבא. ואז אני מסתובבת אחורה, והתפילה שלפני 10 שנים עומדת 2 אנשים מאחוריי. אני קיבלתי הלם. אני עברתי את הבידוק ואמרתי לדיוויד, יש איזה ענק אחד מאחוריי, אתה מכיר אותו? הוא אומר, בטח, זה תום בנדר. אמרתי לו, בוא תזמין שישב איתנו. הוא בא לשבת איתנו. אני התאהבתי ממבט ראשון, ולפני שהוא ירד מהמטוס, ביקשתי ממנו את הכתובת, הוא הסתכל עליי, היה נורא ביישן, הוא הסתכל עליי כזה ככה, ונתן לי את הכתובת והלך. דיוויד ישב כל 5 שעות האלה והסתכל, הוא אומר לי, שאנחנו עכשיו ממשיכים בטיסה לניו יורק להתחתן. הוא אומר לי, רונית, אני הסתכלתי עלייך, נראה לי שאת התאהבת בבחור. אמרתי לו, אתה צודק, זה הולך להיות בעלי. אז הוא אומר, לא, עד ניו יורק, את עוד תתאהבי בי, ואפשר, וזה שום דבר. לי היה ברור לגמרי, זאת הסיבה שאני באווירון הזה. ואז הייתה ארוחת ערב גדולה בניו יורק, להודיע שאנחנו מתחתנים, ניסיתי להסביר להורים שלו שאנחנו לא מתחתנים, הם לא הקשיבו, וביטלתי את החתונה. תוך 6 שבועות ידעתי שתום חוזר לארץ, כתבתי לו, שלום תום, אל תתאהב באף אחד עד שאני חוזרת לארץ, בוא לקחת אותי מהשדה ביום כזה וכזה, ביי.
אני לא ידעתי אם הוא הולך להיות בשדה או לא. והחלטתי בדרך לארץ, במטוס בין אמסטרדם לתל אביב, החלטתי שאם תום לא בשדה, אז זה היה כל הדמיון שלי, אבל אם הוא בא לשדה, זאת חתונה, טה-טה-טה. והמטוס נחת ואין תום, ואני התחלתי לבכות, הבנתי שזה הדמיון שלי. ואז אבא שלי מעמיס את הדברים שלי על האוטו, ובדיוק דקה לפני שהוא מתחיל לנסוע, אני רואה את תום מגיע. אני עזבתי את הוריי ורצתי, אמרתי לו, חיבקתי אותו ונשקתי אותו, ואמרתי לו, אני רואה אותך מחר בתל אביב, אני נוסעת היום עם ההורים שלי לחיפה, שלום, בבית קפה הזה והזה, ונסענו. אבא שלי נתן לי הרצאה בגרמנית, למה את קופצת על זרים, ככה גידלתי אותך. אמרתי, אבא, אתה לא גידלת אותי. זה מה שקורה כשאתה לא מגדל את הבת שלך, היא גודלת כמו ילדת פרא, וזה הולך להיות בעלי. הגעתי לתל אביב למחרת להיפגש עם תום. אמרתי לו, תראה, אני התאהבתי בך, ואני יודעת שאנחנו נתחתן איזה יום. שתהיה מוכן להתחתן איתי, תודיע לי, הנה, טלפון שלי, אני חוזרת לעבודה ביחסי ציבור. אמרתי לו, וגם איזה סמים אתה לוקח שאתה כל כך רגוע? ואני מאמינה שהעדות שלי מתחילה פה. כי משהו ענה לי, שינה לי את החיים. הוא אמר לי, אני בחיים לא ישנתי סיגריה, אני לא לקחתי סמים. אני מאמין בישוע. אמרתי לו, מה ישוע? אני עובדתי איתו כל הזמן בשדה התעופה. הוא האלוהים של הנוצרים, אני יהודייה. הוא אמר, ישוע הוא האדון, והוא יהודי. ואני לא יודעת איך להסביר דבר על טבעי, אבל זה כאילו מישהו הכניס את היד שלו לתוך הלב שלי, והוציא את הלב מאבן, הלב של ההתעללויות, של האונס, של הקשיים, של הבדידות, ושם לב בשר. אני לא יודעת להסביר איך להסביר את זה אחרת, מה שהעיניים הרוחניות שלי נפתחו, והאוזניים שלי נפתחו, והלב שלי נפתח. אמרתי לו, אתה יודע, העניין הזה של ישוע, אני צריכה לחשוב עליו. כי אני לא רציתי להפך למאמינה בגלל תום. אני רציתי שמה יהיה אמיתי. ומאותו יום שחזרתי, התחילו לקרוא לי דברים על טבעיים, ממש דברים על טבעיים, אי אפשר להסביר אותם. בתוך 3 חודשים ידעתי שישוע הוא אדון. הוא נתן את חייו עבורנו, הוא מת עבורנו על הצלב. לא היה מגיע לו, הוא לא חטא. זה בגלל שאנחנו חטאנו, שהוא אהב אותנו כל כך. הוא נתן את החיים שלו. תום בא לקחת אותי איזה בוקר משדה התעופה. אמרתי לו, אני מאמינה בישוע, אבל אני לא יודעת איך להתפלל. הוא התפלל איתי. פתחתי את הלב לישוע. 3 חודשים אחרי זה היינו נשואים. חברה עשתה לי את השרשרת הזאת, היא אספה את קוראים לזה סיגלס, זה זכוכית של בקבוקי בירה, שהרבה שנים המים שטפו אותם, ומה שקורה מאחדים, הם הופכים להיות כאלה חלקים. והיא לקחה את הבקבוקי בירה ועשתה מזה שרשרת מקסימה. זה מזכיר לי את החיים שלי, כי החיים שלי היו שבורים. איך אלוהים יכול לקחת אדם שבא מהרקע שלי עם כל כך הרבה התעללויות וקשיים, אונס אי אפשר בכלל לתאר את מה שעברתי בתור ילדה. לקח את החיים האלה, לתת לי רוח חדשה, לתת לי חיים חדשים. יש לי זהות חדשה, כי הזהות שלי היא בישוע. וכמו שאני הרגשתי בתור ילדה קטנה, זה מעגל. הוא בא ולקח את הסבל שלי ואת הכאבים שלי, את החטאים שלי, ונתן לי חיים חדשים. תודה לך. תודה לך, אדון.